רמלה, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, היום השיעור הזה הוא מוקדש לאבא, לאח, לסבא היקר, יחזקאל חזי בר מנשה, זיכרונו לברכה, בן אמירה, השם ישמרה ויחיה, יאריך ימיה בטוב ושנותיה בנעימים. זכיתי להיות גם בשבעה של המנוח היקר, שהמשפחה הזמינו אותנו, וזה היה לי לכבוד מאוד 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 גדול. כמובן שגם אחרי זה עוד נודע לי שמהשיעור הזה יצא חיזוקים מאוד מאוד גדולים, שבזכות השיעור הזה, לא בזכותי, בזכות השיעור והדברי תורה, דברי אלוהים חיים הקדוש ברוך הוא, זכינו ברוך השם לדרוש בענייני השלום, בענייני האחווה, האחדות, וזכיתי לשמוע שהרבה אנשים בשיעור הזה החליטו לסלוח לבני המשפחה שלהם, החליטו לעשות שלום בין הילדים להורים, החליטו ממש ממש לקרב את הלבבות שוב, והשתבח שמולד שזכינו גם היום לבוא ולדרוש אין למשפחה היקרה, אין לה כל מי שהגיע לפה לבוא ולכבד השתבח שמולד, וזה דבר שהוא ענק ונשגב בשבילי בעיקר. אני אגיד עוד משהו היום, שהצילום והעריכה שנתרמו פה היום על ידי אדם שהוא מיוחד מאוד, הוא ביקש להישאר בעילום שם, והוא אמר לי, הרב, אתה יכול להקדיש את הצילום ואת העריכה ואת השיעור למי שתבחר, ובחרתי, השתבח שמולד, להקדיש אותו לאנשים שאני מאוד מאוד אוהב, ואנשים שתומכים ועוזרים לי באופן אישי בכל הנושא של הזיכוי הרבים, שזה המשפחה היקרה שאני מאוד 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 אוהב אותה, משפחת מליקה היקרה, עם כל המשתמע מהם, משפחה המורחבת, הקרובה, שאני מאוד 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 אוהב אותם, ומגיע להם הזכות הזאת שהשיעור הזה, שהצילום והעריכה יעמוד לזכותם בעזרת השם, שיהיה להם ברכה והצלחה בכל אשר יעשו, להם ולכל המשפחה המורחבת, שיהיה להם ברכה והצלחה בכל אשר ילכו, ויהיה להם בנים זכרים לעבודתו יתברך, והצלחה מרובה בכל העניינים, במהרה בימינו, אמן ואמן. קהל קדוש, אני מדגיש לפני השיעור שאני אומר אותו עכשיו, שאני לא רוצה שחד ושלום דברים יוצאו מהקשרם, דברים שאנשים יחשבו שאמרתי, יחברו את זה עם דברים אחרים, ממש לא, זה לא אני וגם לא השיעורים. אני בא ומדבר בדרך כלל דברים שאני שומע ורואה במהלך השבוע, במהלך היום. כמובן שאני מקשר את זה לתורה שלנו הקדושה. ואני רוצה שאנשים ידעו שהדברים שאני מדבר אותם היום, זה המציאות הקיימת פה אצלנו, מציאות שלצערנו הרב קשה ולא פשוטה. יש מילה אחרת שהשתמש בה היום אחד נגיד העיתונאים, הפרשנים, מציאות אכזרית מאוד, מציאות שקוראים לה מציאות הלא נודע, שזה מציאות כשל עצמה, היא מציאות שצריך להתרגל אליה לצערנו הרב, שאתה לא יודע מה הולך להיות, מה הולך לעשות, העם שלנו, הצבא, אתה לא יודע לאן אתה הולך, לאן פניך, ואני רוצה להגיד לכם את זה בצורה שהיא לא משתמעת לשני פנים, העולם, לא רק עם ישראל, הולך לקבל פנים חדשות. בגלל המלחמה הזאת, בגלל כל מה שקורה במדינה, כל העולם כולו, כמו שהגמרא אומרת, שכל פורענות שבאה לעולם, באה בשביל ישראל. הפורענויות שראינו בעולם, אין המלחמה באוקראינה, אין האסונות טבע שקרו. כל מה שקרה מסביב, כל השריפות שראינו במיאמי, כל הדברים האלה, אומרת הגמרא, כל פורענות שראית שבאה לעולם, באה בשביל ישראל. שעם ישראל יעשה תשובה, שעם ישראל ישתנו. ואני אגיד לכם גם עוד משהו, אני שומע שהיום הרבה אנשים מפחדים, בצדק. אנשים נמצאים בפחד יוצא דופן, במיוחד האנשים הצדקניות, שאצלהם הרגש הוא הרבה מדבר, הרבה יותר מהגבר. הם בקושי יכולות לתפקד, אבל עם כל זה אני רוצה להגיד לכם שיש בלבול מאוד גדול. כי אנחנו לצערי הרב התרגלנו לפחד מבשר ודם. התרגלנו לפחד מאיסמעיל הנייה, מיחיא סינואר,
ממוחמד אף, מנסראללה, במקום שנפחד מעלה. אומרת הגמרא במסכת ברכות בדף כף ח', כשחלה רבי יוחנן בן זכאי, נכנסו תלמידיו לבקרו. כיוון שראה אותם, התחיל לבכות. מתחיל בוכה. אמרו לו תלמידיו, רבנו, נר ישראל, הפטיש החזק, העמוד הימיני, מפני מה אתה מפחד? למה אתה מפחד? למה אתה בוכה? רבנו הקדוש, למה אתה בוכה? אמר להם, אילו לפני מלך בשר ודם הייתם מוליכים אותי, כשהיום כאן ומחר בקבר, שאם כועס, אין כועס, אין כעסו כעס עולם, ואם מוסרני בבית האסורים, אין איסורו איסורו עולם, ואם ממיתני, אין מיתתו מיתתו עולם, ואני יכול לפייסו. אמר להם רבי יוחנן, תלמידים יקרים שלי, אתם יודעים למה אני בוכה? כי אם הייתם מוליכים אותי לפני שופט, להבדיל, אפילו שופט בבגץ, הייתי יכול לפייסו, הייתי יכול לשחדו, הייתי יכול לעשות משהו שיעביר מעליי את העונש. אבל אמר להם רבי יוחנן, אתם יודעים למה אני בוכה? שמוליכים אותי לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא מלך חי וקיים לעולמי עולמים, שאם כועס עליי כעסו כעס עולם, ואם מוסרני איסורו איסור עולם, ואם ממיתני מיתתו מיתת עולם, ואיני יכול לפייסו את הקדוש ברוך הוא בדברים. אני לא יכול לפייס את הקדוש ברוך הוא. אומר ספר ראשית חוכמה, שבן אדם עולה לשמיים, לא מרים לו את המעשים, צועקים בכל העולמות את המחשבות שלו. לא מרים רק את המעשים בכל העולמות, אלא אפילו מה שהוא חשב, גם את זה משמיעים בעולמות העליונים. ככה אומר לנו הראשית חוכמה, רבי אליהו דוידש הגדול. אמר להם רבי יוחנן, אני לא יכול לשחד את הקדוש ברוך הוא, ואני לא יודע לאן מוליכים אותי, יש לפניי שני דרכים. אומרת הגמרא, דרך של גן עדן ודרך של גיהנום. אתם יודעים מי זה הרבי יוחנן בן זכאי? רבי יוחנן בן זכאי זה שכתב את התלמוד הירושלמי. והוא לפני שהוא נפטר אמר, אני לא יודע באיזה דרך מוליכים אותי. אני בוכה, אני מפחד מהקדוש ברוך הוא. אמרו לו תלמידיו, רבנו, ברכנו, ברך אותנו. תברך אותנו הקדוש ברוך הוא. תברך אותנו רבי יוחנן, מתחננים אליך, תברך אותנו. אמר להם, יהי רצון שתראה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. יהי רצון שתפחדו מהקדוש ברוך הוא כמו שאתם מפחדים מבני אדם. אמרו לו רבנו, עד כאן? זהו? אמר להם, והלוואי, והלוואי שיהיה רק עד כאן. שאם תפחדו מבשר ודם כמו שאתם מפחדים מהקדוש ברוך הוא, הלוואי שזה יהיה ככה. שתפחדו מבורא עולם, הלוואי, כמו שאתם מפחדים מבשר ודם, הלוואי. כשאדם עובר עבירה, אמר להם רבי יוחנן, מה הוא אומר לעצמו? לא יראני האדם. ככה מסתיימת הגמרא. קהל קדוש, אני רוצה להגיד לכם מה רבי יוחנן אומר פה. היום שבן אדם עובר עבירה, הוא מסתכל שאף אחד לא רואה אותו, הוא מסתכל שאף אחד לא מצלם אותו, הוא מפחד מהשכנים שלא ישמעו, הוא לא מפחד מהקדוש ברוך הוא, הוא מפחד מבשר ודם. אמר להם רבי יוחנן, והלוואי שתפחדו מהקדוש ברוך הוא כמו שאתם מפחדים מבשר ודם. לפני כמה ימים שלחו בכל הקבוצות, בכל התפוצות, מי שעוברת ליד דוכן הנחת תפילין, מעיפה את התפילין, עוברת על ידו, חוזרת, רואה שאין אף אחד ימינה שמאלה, לוקחת את התפילין וזורקת אותם על הרצפה. היא לא ידעה שיש את המצלמות למעלה, המצלמות האח הגדול. היא לא ידעה את זה. ולצערי אני אומר לכם את זה, כן, רק שתדעו את זה. אני כל יום בתפילה לקדוש ברוך הוא באמונה שעם ישראל למד והשכיל ממה שהוא ראה.
הלוואי ונשתנה ממה שראינו בשביעי באוקטובר למניינם. הלוואי. ואתם חושבים שהאישה הזאת היא עשתה את זה, והקדוש ברוך הוא זימן שיש שם מצלמה כדי שאנחנו נראה את זה, לא בגלל שהיא היא קומץ. הרי אף יהודי לא יעשה דבר כזה. איך? הרי אף יהודיה קדושה לא תעשה דבר כזה בחיים. לזרוק זוג תפילין על הרצפה? עם ישראל עושה דברים כאלה? אין דבר כזה בחיים. הרי מה זה בא להראות לנו? אומרת הגמרא, אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, שמי שלא מניח תפילין, הרי הוא בכלל פושעי ישראל בגופו. אתם אומרים עליה שהיא פושעת, שהיא מנובלת, שיהיה לה חלק באלוהי ישראל, שיהיה ערב רב. אתם יודעים מה אומרת הגמרא? למה הקדוש ברוך הוא הביא לך גוף? למה הוא הביא לך ראש? אומרת הגמרא, כדי שתניח עליו תפילין. קרקפת דלא מנח תפילין, הרי הוא פושע ישראל בגופו. אנחנו מסתכלים עליה, אומרים עליה היא פושעת. סליחה שאני אומר לכם את זה, הגמרא אומרת את זה, מי שמניח את התפילין בארון ולא שם אותם על הראש, הוא פושע גם. זה לא אני אומר את זה, זה הגמרא כותבת את זה. תפילין, חייב להניח אותם, למה? הקדוש ברוך הוא הביא לך גוף קדוש, קרא לך גוי קדוש, למה? תניח תפילין. וסליחה שאני עושה את ההשוואות האלה, אבל אתם יודעים למה הקדוש ברוך הוא הראה לנו את זה? כי עדיין אנחנו לא חזקים מספיק במצוות הנחת תפילין. כי כל פורענות שבאה לעולם, כל זה פורענות. יש יותר פורענות מזה שאתה רואה שמבזים את הקודש? יש מאן דאמר שצריך לקרוע את הבגדים שרואים את זה, אתם יודעים את זה? כאילו שכמו שבן אדם, הרואה ברכת השם, ההלכה כותבת, מי שרואה שמקללים את הקדוש ברוך הוא להבדיל, הלשון של ההלכה היא קצת שונה. השומע ברכת השם צריך לקרוע את הבגד שלו. רואים ספר תורה נשרף, צריך לקרוע את הבגד. לא כל שכן שרואים שמבזים את התפילין. קהל קדוש, לפני כמה ימים הפכו את השם של הכיכר הזאת. קוראים לה כיכר החטופים. בא לשמה, חסיד, חבד, מתוק, ירא שמיים. בא ומדליק נרות חנוכה. עברו שם ההפגנה של האלה, של האלה של התלך הביתה, אלה בעלי המחלוקות האלה, שהגאון מווילנה קורא עליהם ערב רב של הדור. ובאו אליו, והפכו לו את השולחן, והפכו לו את כל הצדקה שהיה לו שם, וקראו לו פרזית, ואמרו לו לך תעבוד, ואסור לך להיות פה, ומה אתה עושה פה? תדעו לכם, קהל קדוש, זה בא להראות לנו, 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 שאנחנו עדיין לא שמחים בתורה מספיק. זה שהם מנובלים, אין ספק על זה. זה שהם מדכאים את עם ישראל, בעלי מחלוקת, עדיין מתעסקים בכל הזיפט שיש בדור, אין על זה מחלוקת. אבל זה שאנחנו עדיין צריכים להתחזק באהבת התורה, באהבת המועדות, שנפסיק כבר לראות כל חג שמגיע, סוכות, פסח, אוהלים, בטבריה על החופים, כולם שם חוץ מכבודכם וכבוד המקום, הולכים שם חצי ערומים. מתי שנפסיק לראות את זה אנחנו? אתם חושבים שאנחנו יותר טובים מהם? אתם טועים. הם מבזים את המועדות ככה, אנחנו מבזים אותם בדרך אחרת. וסוכות בונים לך על החוף, ושאתה יוצא החוצה מסוכת קודש של הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה זה בא להראות לנו? שאנחנו, עם ישראל, חייבים, חייבים להשתנות. כי ערב רב לא משפיע בשמיים. ערב רב לא משפיע בשמיים. מי שמשפיע זה עם ישראל. מי שיכול להעלות את השכינה ולהוריד אותה, זה רק עם ישראל. ומה שמראים לנו עכשיו, זה דברים שאנחנו חייבים להתחזק בהם. אתם יודעים למה זה קרה לנו ביום שבת? אתם יודעים למה? כי במשך 3 שנים האחרונות מבזים פה את השבת. לא כמו כל השנים, כבר התחילו לדרוך על השבת. על השבת הקדושה של אבא שבשמיים.
על הבת שלו של השם. אתם יודעים למה זה קרה בשמחת תורה? הכל השגחה פרטית. אתם יודעים למה? רק בגלל שאנחנו לא שמחים בתורה, להפך. אנחנו לא שמחים בתורה של הקדוש ברוך הוא. בבת של השם יתברך. אנחנו לא שמחים בזה. סליחה שאני אומר לכם את זה. אנחנו מאוד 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 רחוקים בכל הבחינות. אני אגיד לכם איזה משהו שאולי, אולי אמרתי שאולי אני לא אגיד אותו, אבל אני חושב שפשוט זה אין ברירה אלא להגיד את זה. יש ספר שנקרא רבי, של ספר תורת המנחה של רבי יעקב סקילי. זה תלמידו של הרשב"א הקדוש. בואו תקשיבו מה הוא אומר. הוא אומר ככה, לא היה באבות, באבותינו הגדולים, מי שנצטער כמו יוסף הצדיק, שהשליחו אותו לבור של נחשים ועקרבים, וצמא, והוא היושב צמא ובוכה, ואחים, ואחים למעלה יושבים ואוכלים לחם, ומכרו אותו לישמעאלים, ומי ישמעאלים למדיינים, ומי המדיינים למצרים, ומשתנה ונמכר מיד ליד. ולא היה אחד כזה שנצטער צער כמו יוסף באבות שלנו, לא כמו אברהם שעבר 10 ניסיונות, לא כמו יעקב, לא כמו יצחק שעלה לעקדה, אף אחד כמו יוסף. עכשיו בואו תשמעו גם למה. וכל הצער שנצטער יוסף לא היה אלא למרק את אבון לשון הרע שהיה בידו, שהוציא על האחים שלו, שדיבר שרה על האחים שלו. ואיך יודעים שנמחה לו האבון הזה? אומרים חז"ל, רש"י הקדוש כותב, מי שעולה לגדולה בידוע שנמחלו לו כל אבונותיו. 10 שנים בבית סוהר כנגד 10 שבטים שהוא דיבר עליהם לשון הרע. 10 שנים בבית סוהר על 10 אחים שהוא דיבר עליהם. תדעו לכם קהל קדוש, אנחנו עשינו לאחים שלנו במשך כל השנים האחרונות, ואני אומר אנחנו, אין אתם, אין אני, יש אנחנו. כי אומרים, ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו, על אחינו, אשר ראינו צרת נפשו. אומרים האחים הקדושים, אתם יודעים למה? למה זה קרה? כי אנחנו אשמים. רוצים לפתוח ועדות חקירה ממלכתיות? אין מה לפתוח. מי שיש לו שכל ובינה, יודע, מי שנתן את המלט ואת כל הצינורות לערבים בשביל המנהרות זה אנחנו. כי אשמים אנחנו. מי עשה את כל זה? אנחנו. אתם יודעים מה קרה שהאחים התוודו פה ואמרו זה אנחנו עשינו את זה? אתם יודעים מה קרה ברגע הזה? מיד הקדוש ברוך הוא הביל את האשם מהם. אתם יודעים למה? כי הם עשו וידוי. אנחנו אשמים. לא הממשלה, ולא השמאל, ולא השבק, ואמן, ולא אף אחד. אנחנו צריכים להגיד, אנחנו אשמים. הורידו את אחים שלנו למנהרות ולבורות, כמו שהורידו את יוסף. אנחנו אשמים. כי אנחנו לא שמנו לב לאחים שלנו הקרובים. לא, שלא תחשבו, גם בשיעור הקודם אמרתי לכם את זה. לא אלה מהשמאל, על האחים שלנו הקרובים אלינו בבית. מלחמות עקובות דם, מלחמות שהשם ירחם עלינו. איזה דברים אני שמעתי רק בשנתיים שלוש האחרונות, שאנשים באו אליי ואמר לי, אח שלי עושה לי את המוות, הוא לוקח אותי לבית משפט, אח שלי הקרוב אליי, זה שאכלתי איתו מאותה צלחת, ישנתי איתו באותה מיטה, חוץ מכבודכם באותה מקלחת, באותו מקום. ואומרת התורה, תדע לך, זה אנחנו אשמים. רוצים לפתוח? אל תפתחו! מי שיצטרך לפי הטבע לעלות לדין יעלה, השם יעלה אותו בדין, אל תדאגו. זה לפי הטבע. אבל בפן הרוחני של עם ישראל, שלנו בתור עם, אתם יודעים מי השם? אנחנו. כי השמים אנחנו, שלא ראינו במרת שרת אחינו, לא ראינו את זה, שזה קרה. יצא עליי איזה בחור, שסיימתי איזה שיעור באיזה שיבה בראשון לציון לפני איזה 3 שנים,
אמר לי הרב, מה שדרשת פה, מה שדיברת פה קורה אצלי בבית. מה שאמרת עכשיו קורה אצלנו. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, אחותי הצדיקה, אנחנו חמישה אחים, ארבע בנים ובת אחת. אחותי הייתה אפוטרופוס של אבא. אבא הוריש 5 מיליון שקל, לכל אח מיליון. וקיבלנו צוואה, נוטריון, הכל. היא הייתה אפוטרופוס שלו. היא הלכה, היא שינתה את הצוואה בלי שנדע. לקחה לנו את כל ה5 מיליון שקל, הרב. אמרתי לו, בוא אני אגיד לך משהו שלא אמרתי להם את זה פה בפנים, כדי לא לשבור אותם מנטלית. אמרתי לו, אתה יודע באיזה זמן אנחנו נמצאים עכשיו? אני לא אשכח את המילים שאמרתי לו. לפני חודשיים, לפני שבועיים, קראנו את פרשת וישב. יש גם את הנביא עמוס. כתוב שם, כה אמר אדוני, על 3 פשעי ישראל ועל 4 לא אשיבנו. יש 3 פשעים שהקדוש ברוך הוא שם אותם בצד. הרביעי לא אשיבנו. אתם יודעים מה זה לא אשיבנו? אין מחילה. אי אפשר לשוב מזה. על מה זה? על מוכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. שאח מוכר אח, אין מחילה על זה. שמעת? לא, הרב, אני לא רוצה שיקרה לה כלום. אמרתי לו, גם אני לא. לא, אני רק רוצה שיהיה צדק. אמרתי לו, צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. אחרי 7-8 חודשים אני רואה אותו. אני אומר לו, הוא עושה לי ככה, בוא רבנו, בוא מרחוק, הוא עושה לי, בוא. אמרתי לו, אני רואה על החיוך שלך, אמרתי לו, בן פול אויביך, אל תשמח. מה, הוא אומר לי, היא לא אוהבת שלי, הרב, היא אחותי, אמרתי לך. נכון שאמרתי לך שהיא צדיקה? אמרתי לו, נכון. אמרתי לו, תקשיב, אל תשמח, אני לא יודע מה קרה, אל תשמחו לי, בוא אני אספר לך. כמה כסף אתה זוכר היא לקחה? אמרתי לו, אותך אי אפשר לשכוח, כפר עליך, 5 מיליון שקל. אומר לי, אחותי 200,000 שקל תרמה לצדקה. צדיקה. כמה נשאר הרב? אמרתי לו, 4,800,000. הוא אומר לי, 4,800,000, הבן שלה הפסיד בהימורים, על השקל. הקדוש ברוך הוא גילח אותה לגמרי. אתה יודע למה? כי הקדוש ברוך הוא מקפיד מאוד בין אחים. אומר רבנו הקדוש רבי נחמן מברסלב, באוצר העירה, כל תיקון העולם הזה זה לעשות אחווה, שלום ורעות בין האחים. אתה יודע למה? כי העולם הזה התחיל ברצח של 2 אחים. קין רצח את הבל, מזה התחיל העולם. וכל מה שאנחנו צריכים לעשות היום, זה לא ללכת לעשות שלום בחוץ לאנשים. בבית שלך! האחים והאחיות, הגיסים והגיסות, בין הילדים, בינך לבין אשתך, אל תלך רחוק! זה מה שאני אומר לאנשים היום. אתה יודע מה מלמדת לנו הפרשה הזאת? מה? שאת האנשים הקרובים אליי, אף פעם אני לא אבגוד בהם. אף פעם אני לא אעשה להם רע. בחיים. כי זה המשפחה, זה האנשים הכי קרובים אליי. זה מי שיעזרו לי אי פעם. זה מי שיתנו לי. זה מי שיהיו איתי יד, כתף בכתף. אני אומר לכם את זה מניסיון אישי מאוד קרוב. אף אחד לא יהיה איתך חוץ מאח שלך הקרוב. בגלל זה הפגיעה מאח שלך היא הפגיעה הכי קשה שיש כאן. כי זה הבן אדם הקרוב אליך. מהאנשים שהם רחוקים, כללים אותך, הוא ליד הכביש, הכל טוב, הכל, איך אומרים בלשון הרחוב, הכל כלם פאדי, שיעבור, בדילבה יעבור, זה לא משנה לי. קהל קדוש, אני רוצה שנקבל את כבוד מורנו ורבנו, הרב רונן שאולוב. קהל קדוש, לעילוי נשמת יחזקאל חזי בן אמירה, בעזרת השם כל הדברי תורה שנגיד יהיו לעילוי נשמתו, אמן ואמן. קהל קדוש, ככה, אחרי שהרב אברהם סבא דיבר פה, אז אני ככה רוצה להוסיף עוד משהו קטן, במיוחד לימים שלנו, לימים שאנחנו כולנו עוברים כאן, ולצערי עוברים כאן ימי אבלות מאוד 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 קשים במדינה הזו. סוכה רודפת סוכה, רודפת סוכה, רודפת סוכה. ובאמת, מי ששם לב, אנחנו נמצאים באיזושהי תקופה של סימן שאלה מאוד גדול, עם הרבה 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 סימני שאלה מה יהיה אחרי, או מה יהיה עד.
ולצערי אנחנו, אני חווה את זה עם האנשים יום יום, בוקר בוקר, ערב ערב, צהריים צהריים, אתה חווה את אותם שאלות, את אותם לבטים שיש לאנשים, וזה מה עושים, ואני אומר, עושים את מה שהיינו צריכים לעשות מזמן, את מה שעשו הסבות שלנו, שהיה להם נחת בחיים, וזה להיות בני אדם. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, מכולנו, זה דבר אחד פשוט, שנחזור למקורות, נחזור למים הטהורים, לשמן זך וטהור של מי שהיינו כל החיים. היינו אנשים טובים, בני אדם טובים, מוסריים, ערכים, איבדנו את זה. אנשים שואלים אותי מה השם רוצה מאיתנו, מתי כל זה ייגמר, מה יהיה, הכל תלוי בנו. אני אומר את זה גם כאן, הכל תלוי בנו. אף אחד פה לא, הקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד ואחד מאיתנו בחירה. השאלה מה נבחר לעשות. כשאנחנו בוחרים לצער אחד את השני, אז מצערים אותנו משמיים. כשאנחנו בוחרים לדרוך אחד על השני, אז דורכים עלינו משמיים. כשאנחנו עושים פה רע אחד לשני, אז יורד רע מן השמיים. שבשמיים עולה לשמיים מים, שם מים, לא סתם שמיים נקראים שמיים, שמיים, שעולים לשמיים יורדים גם מים. שעולה משם, לשם אש, יורד משם אש. אז אנחנו ראינו הרבה פעמים שהיה מבול בישראל או בעולם כולו, כי אנחנו העלינו לשם כל כך הרבה איכס, ירד לנו כל כך הרבה איכס למטה. ובתקופה הזו ראינו כמה אש יורדת עלינו, כמה יריות, כמה פגזים, כמה טנקים, כמה דם יורד עלינו משמיים, אבל זה לא יורד עלינו, זה מה שהעלינו. זה מה שאחד לשני פה עשינו בלי הפסקה. הרגנו פה אחד את השני, שרפנו פה אחד את השני, ירינו פה אחד על השני, מיטטנו פה אחד את השני, וזה בעצם מה שעושה השם משמיים. פשוט להראות לנו מה אנחנו עושים כאן למטה. אנשים חושבים שהקדוש ברוך הוא, לא יודע, איך הם מציירים את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה מראה לנו. רבי נחמן אומר בליקוטי מוהר"ן, העולם הוא מראה, שהקדוש ברוך הוא מראה לנו את מה שאנחנו מראים לו בחזרה. זהו. זה כמו מראה, תראה לה שתיים, היא תראה לך שתיים. כמה אנשים, תראו, אנשים מדברים איתי על חורבן בית שלישי. לא יהיה דבר כזה חורבן בית שלישי. אין חורבן בית שלישי. זה המצאה של הערב רב שעומדים בצמתים. אין מושג כזה בית שלישי חרב. אין דבר כזה. זה אלה שפה השתלטו על המדינה, בנו את המדינה. רבותיי, השביל העשירי לא התחיל בשביל העשירי. הוא התחיל כבר בקום המדינה. כל מה שקורה כאן והשנאה, היא שנאה תאומית, קיומית, קיימת. יש פה מכל העדות יושבים כאן. אתיופים, מרוקאים, מי לא יושב כאן? אני לא אגיד עכשיו, יש הרבה עדות בעם ישראל. קחו את כל העדות כולם. שהגענו לארץ, כולם באו דוברי שפת קודש, עם מילים של קודש, עם שפה נקייה, עם יהדות, עם תורה, עם ערכים, עם מוסר, עם צניעות, עם כיפה, עם בית כנסת, עם מניין, עם תפילין, עם הכל, כולם, מכל מקום באו. תראו במדינה הזאת, האתיופים זה עלייה האחרונה, אבל תראו בכמה שנים המדינה הרסה את כולם. היום אתה המחנה המשותף לכל העדות, זה שאיבדו את הצלם היהודי שבהם. אנשים שפעם אצלם צניעות זה, אני לפעמים צוחק שאומרים לי פרימיטיבי, אני אומר, עדיף להיות פרימיטיבי מלהיות ליברלי. זה לא עדיף, זה אין מה להשוות. למה פרימיטיב זה פרי שהוא מטיב לכולם. מפרימיטיב יוצא פרי שמטיב. יוצא ילדים טובים ואישה נאמנה וקשרה וכו' וכו' וכו'. אבל מליברליות, מפתיחות, לא יצא שום דבר טוב. ממסיבה של עירום וזנות וסמים ואלכוהול לא יוצא טוב, וזה ליברלים. מבית ספר שמלמד ילדים שאבא ואבא שווה משפחה, שזה ליברלי, לא יוצא מזה הרבה דברים טובים, חוץ מארונות בלי דלתות או פתוחים שבורחים או כאלה. אז מה יוצא מליברלי טוב? מה יוצא מדבר ליברלי שהכל פתוח טוב? שום דבר. ההפך, אתה רואה מהפרימיטיביות שיצא הרבה טוב. כי מה זה פרימיטיביות בהגדרה? זה מיושן, זה קצת ישן, זה קצת חשוך. אני רוצה להגיד לכם שסבא שלי היה כזה חשוך, אבל היה לו אור 83 שנה שהוא היה חי. והיום ילדים בני 22, ליברלים, עם מלא אור, חשוכים בפנים. לא רוצים לחיות, אין סיבה לחיות, לא בא להם לחיות, הם לא יודעים איך לחיות. יש להם חושך כל הזמן, דיכאון, צריכים סמים, אלכוהול.
הפרימיטיבים לא היו צריכים, אלה הם שמחת חיים. למה? הם היו חיים כביכול חשוכים, אבל עם אור. היום יש להם הרבה אור, והם עם חושך. למה? זה הליברליות. בשביל זה נבנתה מדינת ישראל. מה שלא הצליחו בגולה הגויים לעשות ליהודים, פה במדינה הזאת נעשה להם. נעשה להם היתוך, קור היתוך. אנחנו נתיך אותם, פה יעני בשם המגן דוד והחנוכיה והסימנים, אנחנו נהפוך אותם פה לאחי לא יהודים, אנטי יהודים. וזה מה שהם נהיה פה. תראו איך נלחמו ביהדות כל התקופה האחרונה. אתמול, שלשום, לא יודע מי ראה ממכם. הם לא עצרו, הם לא עוצרים, הם לא לומדים לקח, המנובלים הערב רב. הם מפגינים נגד חנוכיה בתל אביב. מה עשתה להם חנוכיה בתל אביב? אני לא יודע. אם היית מעמיד פסל של ישו, פסל של בודה, צלב של ישו תלוי, כל מה ש... תעמיד להם עץ אשוח, מבורך. חנוכיה של... זה סימן, לא מבורך אצלהם. זה טירוף, זה טירוף כמה שנאה יש פה ליהדות. לכן מצד אחד תמיד בשיעורים שאני מדבר על מה שקורה פה רע, אני לא משאיר את זה ככה, אני נותן לכולם להגיד שי, צודק, צודק והולך, לא. צודק, לא צודק, אני לא צריך להגיד לכם, אתם רואים את זה לבד. אתם רואים את הדבר הזה. אבל מה, איך משנים את זה? איך אנחנו הופכים את הקערה הזו, לגרום לילדים שלנו, להיות כמו הסבות שלנו, להיות, איך אני אומר, פרימיטיביים. בסדר, שיקראו לזה פרימיטיב, או פרי שמטיב, העיקר שזה יטיב למישהו, הפרי הזה. ולא להיות ליברל. איך אנחנו עושים את זה, רבותיי? כל אחד בבית שלו צריך להיות דבוק בלפתוח ספר עם הילד שלו, עם הבת שלו, ללמד את הילדים שלנו מה זה יהדות, מה זה ערכים, מה זה מוסר, מה זה חיים, מה זו הלכה, מה זה התורה, לפתוח, רבותיי, אתם יודעים, לפתוח איתם חז"ל, לפתוח ראשונים, לפתוח ספרים. היום הילדים זומבים, מכורים למסך מטונף, כל היום בטיק טוק, כל היום מעלים תמונות באינסטגרם, ילדה בת 10, רוצה לראות בת 20, בת 14, נראית בת 30, בת 16 כבר רוצה להיות כמו זקנה, והזקנות, המבוגרות היום, רוצות לראות בנות 40-30, היא רוצה להתחיל את החיים מחדש, היא מרגישה שהיא פספסה, כמה טמבלית את? כאילו, תראו כמה השתגענו. לכן מי שאני אומר, גם לכם הצעירים שיושבים פה לידי, מי שרוצה קצת לשנות את המשוואה הזאת, פשוט רבותיי, פתחו את הספרים, יש לנו כאלה גמרות מתוקות, יש לנו את התורה, נביאים כתובים, תראה איזה סיפורים יפים לילדים, איזה מוסר, כל התורה הזאת זה מוסר. פתח, ספר לילד, במקום שיראה סרטים עם דם, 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 דם. דם זה לא רק יריות ורצח, זה גם נשים, אלכוהול, סמים, זנות. זה מה שיש בסרטים היום. מה הילד גודל ורואה? לאן הוא גודל? מה הוא מחר יראה לדור הבא שלו? קחו את הדור הזה שלא היה להם טלוויזיה, לעומת הדור שנהיה טלוויזיה, לעומת הדור שיש להם כבר מסכים מול הפנים, לעומת הדור שלנו שהכל זה מסכים. המכשיר הזה גמר את העולם. נכון, יש בזה שימוש לטובה, אבל זה שאתה אדם בוגר, משכיל, יש לך כבר בינה, קנית כבר קצת שכל, אבל לתת לילד היום מכשיר כזה? היום בוא תראה על מה אנשים מדברים. הוא נכנס לזה טיק טוק אחד, ויש איזה אחד מנובל שיושב ואומר לך, אין דבר כזה חס שלום אלוקים. עכשיו מטומטם, הוא סתם, הוא לא יודע, אין לו על מה לדבר, רוצה להיות מישהו. כנראה לא שייך לתורה שלנו בכלל. ילד כזה נגרר אחרי זה, שולח לעוד אחד, ככה 100 ילדים מתפרקים בדקה של סרטון. תראו כמה הכל הפוך פה. לכן אני תמיד אומר לאנשים, אתם באים לשיעור תורה, אתם עושים אזכרה, אתם עושים שיבה, לא משנה מה, תביאו מישהו שידבר, שלפחות מישהו אחרי שמישהו דיבר ושמע, יצא משם ממשהו חדש, לנשמה. שיצא משם לא כמו שהוא בא. שיצא משם ויגיד, וואלה, אני לוקח מפה היום לחנך את הילדים שלי יותר טוב, להראות להם דברים יותר טובים, להשמיע להם דברים יותר צנועים. היום כל השירים, אותם שירים. יש זמרת אחת, העיקר היא כותבת בסד בפינה למעלה, בקליפ של השיר, ומזכירה את הקדוש ברוך הוא כמעט כל שיר, אבל עולה לבמה עירומה, מתנהגת כמו איזה פרוצה,
שר השירים של הכל עריות זנות ואהבה ואכזבה, וילדות בגיל 9, 8, 7, 6 גודלות על האיכס של האיכס של האיכס של האיכס, כאילו ילדה כזו מחר, מה אתה מצפה ממנה? שמה, היא תשמור על עצמה? שמה, שהיא תהיה קדושה ותאורה וצנועה? מה אתה מצפה ממנה? הרי היא גדלה מגיל קטן לשמוע שירי זנות, זה נקרא אגבים, שירי עריות, שירי מינות, כפירה, לאן היא גודלת? ואז אתה מוצא אותה פה באמצע החיים, מסתובבת לך ככה מאחד לאחד, מהשני לשלישי, מהרביעי לחמישי, ויום אחד נופל לך גם עם איזה ערבי, מתעברת בהיריון, וכל המשפחה חרבה, למה? כי לא פתחת לספר, לא ישבת ללמוד איתה, לא קראת לה מה שהיא צריכה לדעת, העיקר נתת לה טלפון, תעשי מה שאת רוצה, תעזבי אותי בשקט. בשביל זה הבאנו ילדים שיעזבו אותנו בשקט. ילדים זה להתאמץ, ילדים זה להשקיע, ילדים זה להקדיש זמן. אומר שמואל, בשמואל ב' כותב אלקנה, אומר, טוב לך אני מעשרה ילדים. אבא בכל הדורות היה יכול לגדל 10 ילדים בו זמנית. אבא היה לו כוח לעשרה ילדים בו זמנית. היום ההורים מביאים ילדים ואני לא יודע איפה הם. הם לא יודעים איפה הם. הם לא יודעים איפה הילדים נמצאים, זה לא מעניין אותם. זה לא האמא שלנו. אמא שלנו הייתה אכפת לה מכל... אמא שלי הייתה לוקחת יד הבית ספר, בהפסקות באה אליי וגם בסוף הבית ספר באה אליי. היום ילד חוזר הביתה, היא לא יודעת מתי הוא חוזר. היא לא חזרה. ואז שואלים, איך יצא לי הילד הזה? איך יצא לי כזה ילד? איפה את יצאת? לאן את יצאת שהוא ככה יצא? איפה את היית שהוא ככה נהיה? ילדים זה היום לא כזו מתנה גדולה. אם אתה לא מחנך אותם נכון, הם גורמים לך את החיים. הם יחריבו לך את החיים שלך. היום מה הסבל העיקרי בעולם? זה חינוך כושל. זה ילדים שירדו לתרבות רעה. אנשים שסובלים ממה שנהיה להם בבית מהילדים. אומרת הגמרא, מה זה גוג ומגוג? גוג ומגוג זה המלחמה הכי גדולה. איפה היא תהיה? בתוך הבית של האדם. בתוך ביתו של האדם. יוצא לך בן שמחור כל היום לפייסלים. כל היום יושב מגלגל. כל היום מכין לך, היי, צינגלה בן פורת יוסף. כל היום בן פורת אלי עין, בן פורת מעלה אשן, בן פורת יוסף. הוא כזה אומר לך, אבא כבר, אבא כבר, אבא מסכן, אומר לו, די עם זה, אומר לו, אבא, תראה איך אני, תראה איזה מבסוט אני, אבא, איזה מבסוט, יא סטלן, יא משוגע, איזה מבסוט. אתה יודע כמה הורים יושבים איתי, אומרים לי, אני בא לי למות שאני רואה את הבן שלי מעשן את זה. ילדים היום מכורים לזה. היום זה נהיה גם, נהיה הרפואי בן פורת יוסף. היום כל ילד מגדיר את עצמו שהוא חייב את הרפואי הזה. איזה דור משוגע. בדור של אבא שלי לפני 40 שנה, לעשן סיגריה זה היה בנדיט, זה היה חוליגן, זה היה עבריין. זה מי שיש לו חבר בבית ספר מעשן, לא להיות חבר שלו. היום מי שלא מעשן, אל תהיה חבר שלו. איזה דור משוגע. הוא מפגר. לכן כמה אני אומר, אדם משקיע כל כך הרבה בהרבה דברים. אין בעיה, תשקיע אהוב שלי. בסדר, טוב להשקיע. טוב להשקיע בדברים. אבל צריך להשקיע בילדים. צריך לראות לאיזה מדינה הגענו. רבותיי, אנחנו, אני שמעתי שאתמול ביידן אמר שלישראל יש עד סוף החודש לסיים את המלחמה. כאילו, וואלה, אם היו עושים לארצות הברית גרמה שעשו לנו, היא הייתה מחריבה את המדינה שעשתה. אבל לנו אסור, למה? כי זה לא המדינה שלנו, זה מדינה של האום. המדינה הזו יש לה חוזה עם האום, החוזה כנראה יסתיים. אנחנו כבר, זה לא שלנו, זה אף פעם לא היה שלנו. אתה לא יכול, תבינו, בארצות הברית קל לחיות יהודי יותר מאשר בישראל. מי שהיה חי באמריקה יודע, שם להיות יהודי הרבה יותר קל מכאן. אני אומר לפעמים להורים, איפה אתה שולח את הילד שלך? לאיזה בית ספר? לאיזה גן? לאיזה בית ספר אתה שולח את הבן שלך? מה מלמדים אותו שם? מה מראים לו? איזה תמונות? של מי? אתה יודע מה זה להביא ילד לעולם היום? זה אחריות.
הקטן שכזה שעכשיו על, על הידיים של אבא שלו, זה אחריות. לאיזה בית ספר הוא הולך? אתה אחראי עליו. מה הוא ימד בבית ספר? מה? יונתן הקטן רץ בבוקר אל הגן, טיפס על העץ, איפה? זה מה שהוא יטפס? זה מה ש... יונתן הקטן? גם יונתן כבר לא כאן. למה לא למד אותו רבי עקיבא? רבי טרפון, כיבוד הורים. יש ילד שפעם חזר מהכיתה, מהבית ספר, מהגן, שבא לאמא, נשק לה את היד, אמר לאמא, היום למדתי שאמא זה מעלה הכי גדולה בעולם. אין בית ספר כזה, רק בית ספר תורני. רק בית ספר של תורה. בבית ספר חילוני כבר גם אין את המושג אבא ואמא. הורה אחד, הורה שתיים. ואני בא לי לשאול את הממשלה שאלה אחת. הרי אתם דוגלים בצבא הורה אחד, הורה שתיים, אסור כבר להגדיר מגדר בבתי ספר, אז למה שחררתם את החטופות בלבד? שאלה, נכון? הייתם שחררים חטופים וחטופות בלי מגדר. שחררים. לא, רק נשים וילדים. אז יש פה אישה או גבר. אז יש הבדל. כנראה מתי שנוח להם יש. שיבשו אותנו פה. אנחנו, כמה אני רוצה לעורר את מי שפה, אבא תרי לילדים, או מי שכבר סבא לנכדים, שלפחות אולי ישפיע על הבן שלו, לעשות את השינוי הזה. לשלוח את הילדים לבית ספר וגן, תורניים. איפה שהם למדים, עדיין. לא אומר רק, ולא אומר הכי טוב. אומר עדיין, נשאר שם משהו טוב. אין מה, בשום מקום לא הכי טוב ולא רק טוב. אבל יש את הרע במיעוטו. וזה מקום שהוא תורה. שקצת הילד שלך למד ערכים, מוסר. שמחר יראה אדם מבוגר, לא ירביץ לו כי הוא נכנס לצומת לפני הזמן. ראינו פעם דור, אני לא יודע בן כמה הבחור הזה. 60? אני לא זוכר שאני ראיתי פעם צעיר מכה מבוגר. אני בן 42. אני לא זוכר שבגיל 10, 15, אפילו 20, אני ראיתי אדם צעיר, אפילו בכדורגל, עשה פאול מבוגר לצעיר, הוא לא יחזיר לו. הוא היה אומר לו, וואלה, דע לך, אתה, אני זוכר את זה, מישהו אצלי בשכונה היה אומר לו, שמע, אתה בכסחן, אתה כסחן, אבל אתה גדול ממני ביום אחד, ואני לא יחזיר לך. היה כבוד. אפילו בתחרות, משחק, היה כבוד. אני גדלתי באזורים עם אנשים מכל העדות, היה כבוד. היום בחוץ, הוא בלי כוונה, עקף לו את התור המבוגר. בוא, מי אתה, מה אתה, בוא. אתה יודע, מה זה? מקלל אותו, מבזה אותו, מרביץ לו. זו מה זה? איפה מלמד? יש בית ספר היום שחוץ מלמד אותך ליבה. מי צריך את הליבה שלהם שדור כזה יוצא מזוהם? מי צריך ליבה לדעת אנגלית ומתמטיקה? מי צריך לדעת את כל המקצועות שילד יוצא בלי ערכים ומוסר? מי צריך את הליבה הזה? מי צריך את הליבה של הקומוניסטי והפשיסטי וכל הציוניסטי? מי צריך את הליבה שלכם? תראו איזה דור נהיה. ילד לא יודע מה זה ערך של אדם מבוגר. מי צריך ליבה? אם הילד שלי יהיה לו ציונים הכל 100, והוא אדם מחזר בלי לב, לא רוצה ילד כזה. היום בבתי ספר דוגלים במצוינות. מצוינות. למשל בעיר רמת גן, יש דוגלים בבתי ספר למצוינות. ואני הסתכלתי מה זה מצוינות, זה תלמיד מצטיין. אנגלית, זה מצוינות. ואני שאלתי את מי שאמר לי מצוינות, תגיד לי, איפה פה שעת מוסר? איך הוא בכיבוד הורים, בזקן, בבן אדם לחברו? לא, מה זה קשור? אנחנו פה מלמדים, זה בית ספר. כאילו, זה מה שמלמדים? מצוינות? אני לא רוצה את הבן שלי מצוין בכלום. אני רוצה אותו מצוין בדבר אחד. שלו לב יהודי. שבזה הוא יהיה מצוין. שאם יראה אדם מבוגר יעזור לו. שאם יראה חסר ישלים לו. זה אני רוצה. עם זה הולכים מכאן. עם תעודות לא הולכים לשום מקום. לא בעולם הזה, לא לעולם הבא. תאמינו לי. אני מציע פה לכל אחד ואחד. לכל פה שיש לו דם, לב, נשמה, נפש של יהודי, דבר אחד קחו איתכם. חנכו את הילדים האלה, הדור הבא הזה. חנכו אותם למצוינות ביהדות. חנכו אותם בלהיות יהודי טוב. להיות יהודי נאמן. להיות יהודי עם לב גדול. להיות בן אדם.
את זה איבדנו פה בעולם. את זה איבדנו פה לצערי כמעט כולם. להיות אנשים טובים. את זה לא מלמדים היום. הם מדברים על אחדות, מדברים על ואהבת לרעך כמוך. אין בעיה, מקבל את זה. שיעור אחד בשבוע תן לילד על כבוד האדם לחברו. יש כזה? לא. מה יש להם? שעת ספורט. יש להם שעת אומנות. יש להם שעת ציור. נו, והבן שלי ידע לצייר. זה יעשה אותו בן אדם יותר טוב? יש להם שעת מסך. שעת סרט. מה עם שעת תרבות? מה עם שעת מוסר? מה עם ללמד אותי שאבא שלי זה שווה אלוקים? מה ללמד אותי שאמא אין לה תחליף בחיים? מה מלמד אותי? שאח הגדול שווה כמו אבא. מה מלמד אותי? שאם קיבלתי מחר משכורת, אני נותן מזה מעשר ואני מעשר לאנשים מסכנים. את זה לא מלמדים בשום בית ספר חולני, סליחה, חילוני. אותו דבר. לא מלמדים את זה. שם מלמדים אותנו להיות חולניים, מלשון חול. להיות רק חול. אין קודש. יש רק חול וחול וחול. הם יביאו אותנו, הביאו אותנו לחול. מי שחושב שהשביעי לעשירי זה עוד יום, זה לא עוד יום. זה היום שבו אנשים הרבה מתעוררים. להבין באיזה מדינה הם נמצאים. מדינה שהפקירה את האזרחים והתושבים. מדינה שיש פה הרבה בוגדים. הרבה בגדו. ראשים גדולים מאוד. בגדו ובוגדים. אנחנו אנשים פשוטים צריכים להתעורר. אנחנו הפשוטים. זה היה הכוח של היהודים בתקופת יוון. יוון רצתה להפוך את כולנו להיות ליברלים. יוון ניסתה להפוך את כולנו להיות נאורים. אבל באו אנשים בודדים שהחליטו יוצאים למלחמה. לא משתנים. רבותיי, הם לא חשבו שהם ינצחו. הניצחון שלהם היה עצם הרצון לא להשתנות. הם לא היו מוכנים להיות יוונים. לא היו מוכנים להיות חילונים. הם רצו לשמור על הדת היהודית. הם היו בודדים מול רבים, חלשים מול חזקים. אבל הם היו תאורים מול תמאים. וכולם יודעים בסוף שהשמן זית הוא טהור. והשמן זית הוא תמיד צף ונשאר למעלה. כי הקדוש ברוך הוא תמיד מנצח לנו. והשם ינצח לנו גם את הפעם הזו. השאלה מי להשם אליי? מי יהיה עם הקדוש ברוך הוא? לבוא לתפילה זה לא אומר שאתה עם הקדוש ברוך הוא. לשים כיפה על הראש זה לא אומר שאתה עם הקדוש ברוך הוא. להיות עם הקדוש ברוך הוא זה שהוא נתן לך בנים ובנות, ואתה שולח אותם ללמד אותם שילמדו לעשות תורה, חסדים ומצוות. זה להיות עם הקדוש ברוך הוא. שמהמתנה שהבאת לי אבא, אני לא הופך אותה לקללה שלך, או לאחד שמחר יצייר אותך. לצערי הרבה פספסו את זה. הרבה מאוד פספסו את זה. היום מלמדים את הילדים מי זה בן גוריון ומי זה הרצל. בנו סביב הרצל תררם אחד שלם. תבדקו מי היה הרצל. לכו תבדקו מי היה הרצל. הרצל היה נשוי. בת זוגתו הייתה גויה. שלושת הילדים שלו היו גויים. כולם מתו מיתה משונה. היה לו חזון לבנות מדינה לעם היהודי באוגנדה. הוא היה בכותל ואמר, אני לא מבין מה יש במקום הזה. אני מקים ממנו. אותו שמים לנו בכל בית ספר חולני. ללמד אותנו להקים מהכותל. זה מה שהילדים שלנו לומדים.
מלמדים אותם מי זה היה הרצל, חוזה המדינה של הציונים. ואני בצער למה אין תמונה אחת של רבי טרפון. להסביר לנו איך הוא היה מוכן לשים את היד על הרצפה, להקיס דם, כי לאמא שלו נקרא הסנדל, שהיא חס ושלום תדרך על הקרקע. איך הוא קנה לה בתור מיליארדר, מיטה בגובה שולחן. למה? כדי לכבד אותה שהיא תקום בבוקר והוא יהיה המדרגות שלה. היה עושה לה על ארבע, והיה עושה לה, תקומי על הגב שלי, זה הכבוד שלי. אם היום תבוא לבית ספר, תגיד להם, תעשו ככה לאמא בבוקר, אתה חשוך, אתה פרימיטיב. אני מעדיף להיות פרימיטיב חשוך, ולא נאור ליברל חלאה כמוך. אני מעדיף שאמא שלי תדרך לי על הגב, מאשר שאני אלמד איך לדרוך לאמא שלי על הראש. את זה פספסנו. את זה איבדנו. את זה לא למדנו. כי הרי מטרת המדינה הזאת הייתה מלכתחילה להביא אותנו לכאן עם סממנים יהודים ולהפוך אותנו לגויים. כי מי שכאן מחלל שבת, הוא לא יענש לעולם. אני גם לא רוצה שהוא יענש. אבל יש הבדל בין, כי יש בחירה, השם כבר עושה את החשבון, לא אנחנו עושים חשבון, השם עושה חשבון. אבל הייתי רוצה שיהיה כן עונש על דבר אחד, על ביזוי הקודש בישראל. כי אם פה יבזו את הקוראן, זה הסוף שלנו. אבל אם יבזו חנוכיה או ספר תורה או מנובלת אחת, עם מחשימה ויאבד זכרה, תפיל תפילין מדוכן תפילין, אז אף אחד לא יעז לגעת בה. תראה לי אחד פה שהיה מעיז להפיל ספר של המוסלמים לרצפה. אפילו אנחנו אנשים לא היינו עושים את זה, יש לנו כבוד לכל בן אדם, לכל דת ואומה. אבל שיש ביזוי לדת היהודית, מותר לבזות אותה. באיזו מדינה? ישראל. לפי איך שפה מתנהלים, זה הייתה צריך את מדינת עשיו, לא ישראל. אבל אנחנו נהפוך אותה לישראל. במעשים שלנו. בתכנים שנלמד ונראה. במסר שנעביר לילדים שלנו. קהל קדוש, רמלה. אני לא באתי פה ללמד מישהו משהו שהוא לא יודע. לא באתי חס שלום לריב ולהתווכח או להוכיח מה שאתם לא יודעים. אלא באתי להציף פה את השמן על המים. באתי שנייה אחת להראות לכם את מה שאתם כן יודעים, רק לא שמתם לב או שכחתם או לחדד לכם את מה שאתם יודעים. כי מה שבטוח פה זה לא מדינת היהודים. פה יש יהודים, אבל לא על פי החיים. אם חייל נענש כי הוא עשה גרפיטי בעזה, איזה מוסר, מה מלמדים את החיילים האלה? צריך להגיד לכל חייל, לא רק לפרק בתים בעזה, לרסס על כל מקום, לעשות מה שאתם רוצים. תרים להם את המורל. תן להם את הכוח להשמיד. תן להם את הכוח להיכנס לנצח. אתם יודעים איזה מורלים, החיילים בגבולות, איזה אהבת העם, איזה אהבת השם, איזה אהבת האחים. אתה מוריד לו את המורל, תמחוק מה שריססת. תן לו לרסס ולרסס אותם ולרסס את אמא שלהם. לא, פה אנחנו מוסריים. איפה שצריך מוסר, לא מלמדים. איפה שצריך לעזוב את המוסר, שם מכניסים מוסרים. לכן בן גוריון עמד הפוך. היה עומד על הראש. לרמוז לך שהמדינה הזאת זה הפוך על הפוך. פה אנחנו לא עומדים על רגליים. הולכים על רגליים, אבל עומדים על הראש. בן גור גור. למרות שאיפשהו התגעגעתי לאחד כזה במלחמות, הוא נראה לי לא היה עוצר לשנייה אחת. רמלה, המטרה של השיעור שלי היא אחת, שמי שיש לו פה ילדים קטנים עדיין,
ועדיין לא מאוחר ויש לו ילדים. או לפחות בשבילכם שגם אתם ילדים של השם. לכו הביתה, תפתחו ספר. לכו הביתה, תפתחו, תראו שיעור תורה. תעזבו את החדשות המתונפות האלה. שום ערוץ לא נורמלי. שום ערוץ. אל תגידו לי ערוץ כן, ערוץ לא. אין ערוץ נורמלי, כל הערוצים מסיתים אחד על השני. כל הערוצים גורם לשנאה אחד של השני. אני לא רואה ערוצים. אני לא רואה את זה. אני, אם אני רוצה לראות חדשות, אני רואה את זה באופן פרטי, בטלגרם, בערוצים פרטיים. אני לא רואה את החדשות בערוצים, למה? זה מסית על זה, זה מסית על זה. למה אני צריך את ההסתה הזאת? אני בשביל לאהוב מישהו, צריך דבר אחד להפסיק. לראות ערוצי טלוויזיה. ילד רואה ערוצים, מה הוא רואה? ילד רואה סדרות, מה הוא מבין? ילד רואה סרטים, לאן הוא גודל? ילד שומע כאלה קליפים ושירים. מה אתה מצפה שיצא ממנו בחיים? רמלה, אני אחרי 40 דקות איתכם. נכון, זה עבר לנו מהר, כי דברים טובים עוברים מהר. מקווה שהיה טוב. מעולה. תודה, מותק. אני רוצה באמת מהלב שלי, אני גידל את הילדים שלי, הבת שלי הקטנה פה איתי. אני מגדל אותה לתורה, מוסר, ערכים, מעשים טובים. וגם אני מדי פעם מראה לה דברים, אבל כשאני מראה לה, אני חושב מה אני מראה לה. כי לפי מה שהיא תראה, זה מה שהיא תראה. לי ולאחרים. ולאלה הבאים שבאים אחריה בתור. תחשבו. אל תרסו בידיים שלכם את מה שהשם נתן לכם. שימו לב שנולד ילד, מיד מחזיקים אותו. מיד טפלים בו, שוטפים אותו. אחרי זה, הסנדק הראשון מחזיק אותו, מעביר אותו. הסנדקות צריכה שעל הברכיים של האבא צמוד יהיה הילד. אחר כך מחזיקים לו את הרגליים. יש בזה עניין, אבל אחר כך לא, זה לא שיעור שלנו. ואחרי זה מרימים אותו. הכל בידיים. הילד, שימו לב כמה הוא בידיים נמצא. לרמוז לך שהילד שלך בידיים שלך. ועכשיו המעשים שלך יקבעו מי יצא הילד הזה. עכשיו לפי הידיים שלך, לפי איך שתפסת אותו, לפי איך שהרמת אותו, לפי איך ששיחקת איתו, לפי איך מה שהראית לו, לפי מה שעשית איתו, ככה יצא לך הילד שלך. בידיים שלך אתה יכול לבנות אותו, ובידיים שלך אתה יכול להרוס אותו. אז שאתה מגדל אותו, גדל אותו לתורה, לחסד, למצוות, למעשים טובים, להיות בן אדם, לכבד אחד את השני, תלמד אותו להיות בן אדם. יש ספר אחד בעולם, הוא הכי יפה ללמד להיות בני אדם. זה התורה, תאמינו לי. יש שם את כל המצוות, את כל החסדים, את כל האיסורים, את כל החוקים, להיות אנשים טובים. ומי שלא רוצה את זה אחרי השיעור הזה, הפסיד. הלוואי שהבנו את המסר. אם דרך אגב מישהו נפגע ממה שאמרתי, אני מקווה שפגעתי בול. הוא מתוק, אמר לי, לא, מה פתאום, לא פה איזה מתוק. קהל קדוש, היה לי תענוג איתכם. 40 דקות הכי מהר שעבר לי בחיים שלי. למה, שאני בא חם? אימאלה. אוהב אתכם, תודה רבה שמעתם אותי. ברוכים תהיו בכל הברכות. כל הדברי תורה שאמרנו גם פה, אהוב ליבי, באמת, הרב אברהם סבא, תדעו לכם, ירא שמיים בסתר כבגלוי. אהוב ליבי, אוהב תורה. גם שהוא מרים את הכל וצועק עליכם, הוא לא צועק עליכם, הוא צועק מהכאב של הלב שלו, השם עדי. כי מה שהוא שומע, אני לא שומע. דעו לכם, כל השיחות שלי עוברות אליו. וכל מה שהוא שומע כל היום, אני לא שומע גרם מזה. כי הוא חס עליי, אומר לי, רבנו, תלמד, עזוב, אני אענה. והדברים שהוא שומע היום, כל כך מזעזעים אותו, בהתחלה הייתי שומע, אני הייתי צועק יותר. היום אני פחות צועק, למה? כי אני פחות שומע כמוהו. אז היום הוא צועק הפער עליו, רבי אברהם, אני אוהב אותו. מתוקו, אני בטוח שנהנה את ימינו יותר ממני. אז אני מודה לכם ששמעתם את שנינו, שנמשיך להיות תמיד אוהבים, מכבדים, ובעזרת השם לגדל את הילדים לתורה, מצוות ומעשים טובים. ברוכים תהיו, כל הדברי תורה לעילוי נשמת יחזקאל חזי בן אמירה, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל ולפיכך בהם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. God, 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 God